מה קורה חברים? אני עכשיו בנמל תל אביב, נוסע סטריט. עוד מעט אני אמור להיפגש פה עם צלם. ראיתי סקייטר שנסע פה בספוט הזה, אז לקחתי השראה ורציתי לנסות את זה בסקוט. לעשות דרופין מהחלק הצהוב פה למעלה, עד לכחול פה. בוא נראה מה יוצא מזה, ונקווה לטוב, מה אני אגיד? הנה עמוס חברים, אנחנו הולכים לצלם ביחד פה את הספוט הזה, לנסות להוציא צילומים יפים. ברכה לי טיפה הרגל. אם זה ניסיון לצילום אז אין פה כל כך טעם בנחיתה, כמובן שזה לסמן וי מול עצמי, אבל אני הולך לעשות את זה שוב פעם, מקווה שהפעם הזאת אני אמשיך לנסוע את זה החוצה. Coming to me in just one physical being, one physical dream that I want to redeem. Yo, voluptuous, sweet caramel, brown honeydew, satin skin smooth to the touch. What a nigga do, so sensual. Her smile like a chemical extract. וואי, זה היה כזה מלחיץ. חייב לצאת מזה עוד פעם. יואו! כן, אתה רואה פה אנחנו תופסים הכל. כן, יאללה, זה נראה כזה יפה עם הצל. כן, וואלה, זאת זווית מפלצתית. 3, 2, 1. וואו, זה היה כזה כיף. יואו. כן, וואלה, נראה קטלני. תראה לי את ההמשך. יאה, איזה יפה. וואלה, ספורט מפחיד. The skin soft lotions got me coasting down pretty round brown thighs and get a slow lady brown with the long black hair teasing me with the kiss and the stare. טוב, עברנו ספוט הבא. אנחנו כאן סוף של הגשר של המנעולים. ננסה להוציא פה איזה משהו על הלדג' הזאתי. יש פה את הבוקס הזאתי, ואז יש פה את השלוש טריבונות. נראה מה אפשר לעשות עם זה. יש לנו עוד קצת זמן של שמש, ננצל את זה טוב. כל אחד, אוי. יאללה, נראה לי סיימנו גם את הספוט הזה, אין לי כל כך מה לעשות פה, גם לא ספוט כל כך פסטורלי, אז עוברים לספוט הבא. טוב, אנחנו הולכים לעשות תמונות שקיעה, סתם בשביל הכיף, ראינו שיש שמש יפה, בואו נראה מה יהיה. אני הולך לנסוע על החלק הזה כאן. מה אתם אומרים? אני אפול למים? תסתכלו מה זה פה. לא בא לי ליפול למים. בוא נראה אם זה יעבוד לי או לא.